היה גרעין מגשימים של בני עקיבא. בה עוצבה דמותו הרוחנית, הדתית והתרבותית. בה יצר נכסי תרבות וחקלאות והוריש לעולם כולו את ערך החברות הנצחית. לאחר שהתקבצו חברי הגרעין מסניפי ירושלים, בני ברק, תל אביב, מרכז וצפון, רמת גן, גבעתיים, הרצליה, רחובות וחיפה, הם שמרו אמונים לרוח החלוצית ולמשנה התורה והעבודה, ויצאו להגשים בגופם הלכה למעשה את רעיון הנחל. בחודש תמוז תשכ"ב, ספטמבר 1966, נכנסו חברי הגרעין למדי חקי, ענדו את תג מגל החרב ויצאו לשלט מוקדם. בסדר, אין בעיה. בקבוצת עין הנציב שבעמק בית שאן חלבו פרות וחרשו שדות, ומקץ וו ירחים טורטרו קשות במחנה 80. מתוך קשר היסטורי עמוק והכשרה צבאית נכונה, אך סיימו את הטירונות וכבר יצאו למערכת ששת הימים. סילוק האויב הסורי וכיבוש רמת הגולן התאפשר אך ורק בזכות רוחם הנועזת של חברי גרעין מגשימים וסיוע קל מצד שאר יחידות צה"ל. שבו חברי הגרעין אל המחרשה והטרקטור, העפילו למרומי מעלה הגלבוע והפכו את היחזות לקיבוץ אזרחי, וכאשר תש כוחם מן הרפת ועלול יצאו לגדוד 50, הותרו בכנפי צניחה וברוח אמיצה יצאו לתעלת סואץ ולשרים להושיע את ישראל. גם מלחמת ההתשה למרות הפצועים לא התישה אותם. מתוך רצון לחיים אזרחיים פנו חברי הגרעין לאחר השחרור איש איש לענייניו, וכיום הם תופסים עמדות מפתח בכל תחומי החברה והמשק. לפיכך נתכנסנו היום, אנו חברי מגשימים, שבת קודש פרשת בעלותך חי בסיוון תשנ"ד 28/5/94 במלון שורש לרגל כ"ח שנים לגיוס לצה"ל וכ"ה שנים לשחרור. אנו קובעים בזאת בכל הצניעות כי גרעין כזה עוד לא היה בכל תולדות הנחל. אנו מכריזים בזאת בכל הענווה שמגשימים הוא גרעין שהפך למושג. מתוך ביטחון וצור ישראל אנו מכריזים בזאת על הקמת עמותת מגשימים אשר שמה לנגד עיניה את טובת החברה הישראלית בכלל וטובת חברי הגרעין בפרט, תח אהבה והידידות לבנינו ולבנותינו עד עולם, ולראיה באנו על החתום. ממש אתה רואה שמישהו מובע לך ממעלה מכוון, אתה הכי חשב בכלל, לא בכיוון. מה זכור לך מהגרעין? מה דומיננטי? הזיכרון של הצבא, המסעות בלילות, ההוואי, החברים? מה אתה זוכר מהגרעין היום? מה נשאר טבוע 25 שנה אחרי? מה שנשאר טבוע אחרי 25 שנה, באמת צדקת, ההוואי, הקשר עם החברים. והדבר הזה נראה ומורגש אצל כל החברים. בעיקר ההוואי. הצבא זה כמו אצל כל אחד. חוויות, אחרי שבאותו זמן היה קשה, אולי לחלק היה יותר קל, לחלק יותר קשה, אבל בסופו של דבר זאת הייתה חוויה אחת גדולה. אבל בעיקר ההוואי, הקשר עם החברים. בסופו של דבר הגרעין היה בקיבוץ והיה אמור להגשים ואף אחד לא הגשים. האם הערכים הלכו לאיבוד? הערכים לא הלכו לאיבוד בכלל, ושאתה שואל את זה היום, זה בעצם פרספקטיבה של העבר. כאשר סיימנו את השירות והייתה התלבטות בין חברים להישאר במשק או לא להישאר במשק, אני זוכר שרבים מהחברים אמרו שהם רוצים ללמוד, לימודים אקדמיים וכדומה. ואז בקיבוץ הדתי, למרות שהיה לנו קשר טוב מאוד עם הקיבוץ, בקיבוץ הדתי לא הייתה מגמה של לימודים, יותר עבודה מעשית, יותר עבודה בפועל, עבודה חקלאית. והציבור שלנו, החברים שלנו, רצו יותר ללמוד, ולכן לא נשארו במשק. יחד עם זה הקשר עם המשק, עם החברים, עם המשפחות המאמצות היה נהדר. העבודה, מה נשאר מזה בסופו של דבר? תורה ועבודה, זה הסיסמה של בני עקיבא, זה הסיסמה של כולנו, זה נשאר אצל כל אחד מאיתנו.
היום כבר אין כמעט גרעיני נחל במתכונת שהייתה בזמננו. כשאתה מסתכל על ילדיך, אתה חושב שחבל שאין להם מסגרת כזאת, או שאולי המסגרות היום יותר טובות? המסגרות היום שקיימות, ובגללם כנראה נפרצו גרעיני הנחל כפי שהיו שלנו, בעיקר בגלל הקמתם המבורכת של ישיבות ההסדר. ברגע שהוקמו ישיבות ההסדר, באופן טבעי, הרוב בוגרי ישיבות התיכוניות, שהם הילדים שלנו היום, מתגייסים לישיבות ההסדר. כתוצאה מכך, גרעיני הנחל התרוקנו ונשארו מספר בנות או גרעיני נחל בודדים, עירוניים, בודדים בלבד. אני חושב שהמתכונת של הגרעינים בעבר הייתה טובה וחשובה, אבל כפי שדיברנו קודם על החיזוק של תורה ועבודה, ברגע שאנחנו מחזקים את תורה ועבודה, אז הפתרון הנכון זה ישיבות ההסדר. ואם המחיר הוא גרעיני הנחל, יהיה המחיר כזה. אוקיי, תודה רבה. אם היית יכול לחזור, האם אתה הולך עוד פעם לגרעין מגשימים? כן, למה לא? האם את היית עושה את זה ורדה? בכיף. אתם יודעים שהיום כבר אין כזאת מסגרת של גרעיני נחל, והילדים שלכם לא יוכלו ללכת את הדבר הזה, זה מצער אתכם? מאוד. למה? מה רע עם מה שהבנות שלך עשו? אבל היה להם יותר כיף במסגרת הזאת. מבחינה חברתית זה חסר. אתם חושבים שזה חסר הדבר הזה? מאוד. בכנות, ראיתם את רשימת אלה שמגיעים, אתם זוכרים את כולם? לא ראינו. הבוקר אמרתי לבד, אני מקווה שנזכור את כל השמות. לא ראינו. איפה יש השמות? לא ראינו את השמות. הם שלחו. כן? לא ראיתי. אתם לא זוכרים את כולם. לא, למה לזכור? לא? זוכרים, אני מקווה שאני אזהה עם הפרצופים. אוקיי, תודה. הרעיון לעשות את המפגש הזה זה לנסות לבטל את הסקלרוזה הקיימת ולראות לפי הפרצופים להכיר את האנשים. זה מבחן פשוט, זה הכל. אבל על הצד האמת זה פשוט תענוג לראות החבר'ה האלה שחלק גדול מהם אנחנו מתראים במשך השנים בשמחות ולהבדיל באבל, אבל עדיין אנחנו נשארנו בקשרים טובים ויש כמה שאנחנו לא רואים אותם מספיק. פרט לכך האירוע של יובל 25 לשחרור מהצבא, מהנחל, היה שווה איזשהו מפגש. והנה הוא. במבט של 25 או 28 שנים לאחור, שאלתי גם אחרים, האם היית עושה אותו צעד, היית מצטרף לגרעין והולך באותה דרך? בדיוק באותה דרך. יש לי הרגשה שגם הדור שאחרינו, אמנם לא הולך אחרינו על הנחל, כי זה היום לא כל כך מקובל, אבל בעקבות הדרך שלנו נדמה לי שהם בדרכם. ישיבות ההסדר ואולפנות היום זה התחליף המצוי. היישובים שמלאים בילדים שלנו, בוא נגיד את המילה, הגשמה, מותר להגיד את המילה הזאת, נכון? במלוא הצניעות, הילדים שלנו, רובם, אני חושב שרוב מי שאני מכיר, הולכים בדרכנו, לא שאנחנו מי יודע הקמנו מדינה וכו', אבל אין מה להתבייש בזה. ואנחנו רואים את הילדים, וזה לא בא להם מהאוויר, זה בא להם מאיזשהו רקע. אבל אני חושב שזו התשובה לשאלה. כולנו, אני חושב, היינו חוזרים על אותו הצעד בדיוק. אם כבר הורדנו קצת מהציניות, אתה חושב שיש לעובדה שהתיישבת בשומרון ובזמנו, וזה באמת הייתי מעשה חלוצי, מי כמוני יודע, יש איזה קו ישיר מחבר בין מה שחונכת בבני עקיבא ובגרעין לבין הצעד הזה, או שזה משהו מנותק? לא, אי אפשר לנתק את זה בשום אופן. זה גם עוד פעם, זה דבר שלא בא מהאוויר. יש לזה רקע, יש לזה בסיס. זה שלא נשארנו קיבוצניקים ולא הגשמנו את התורה של אז, תורה ועבודה של אז הפיצוי של חלק מאיתנו, חלק גדול מאיתנו. באמת, אתה תראה את האנשים שהגיעו הנה, חלקם באמת הגדול, יושבים ביישובים שנקראים יישובי ציונות, ומשלא יושבים ביישובי ציונות אתה תראה ותרגיש שבעצמם כל אחד במקומו ובמשגרותיו הוא מגשים את הציונות בלי בושה, בלי להתבייש במילה. אי אפשר בשום אופן להפריד את זה. אני באופן אישי בוודאי שזה לא בא לי מהאוויר, זה לא בא מהוריי בבודפסט בטח, יש לזה איזשהו רקע. זוכר שלא פעמיים ישבנו ואמרנו, שמע, הייתי נשאר בקיבוץ, היה כיף, היה רגוע. אין איזה געגועים, איזה מחשבות על הפן הזה? תראה, קיבוץ זה דבר שצריך להיות מאוד מאוד מתאים לך. אני מאוד מתגעגע לאווירה ולאוויר שמה, 10 דקות, חצי שעה בשנה, זה בהחלט מספיק ונחמד. את הילדות שלי מדי פעם אני מעביר דרך עין הנציב שיריחו את הרפת,
אבל מבחינת קיבוץ, ודאי שלא אני האיש שמתאים לזה, למרות שהיה לי ימים ושעות פשוט נפלאים שם. ואתה בשבת הזאת תנסה לשחזר אותם. השבת הזאת היא שבת חברתית, אין לזה הרבה קשר עם הרפת או עם המסיק בקיבוץ. אנחנו בהחלט ננסה לשחזר את הימים והשעות היפות של החברותה. וזה מה שנשאר, וזה בעזרת השם גם יישאר להרבה זמן. קיבוץ בכבודו במקום המונח. יש פה חברים שלנו שעדיין גרים שם בקיבוצים שונים. אנחנו מאוד שמחים שהם הגשימו בדרכם בדרך שאליה כולנו חונכנו, אבל כל אחד מאיתנו, אני מרגיש את זה, שכל אחד מאיתנו בדרכו בהחלט מגשים את מה שחונכנו אליו הרבה מאוד שנים בבני עקיבא ובגרעין בנחל. את יודעת שאת זוכרת שלמדנו ביחד, אנחנו מאותו הכפר. זה חזרה לשלב האידיפלי, מה גורם לאנשים לבוא למפגשים כאלה? האהבה אני חושבת. אני חושבת שברגע ששמעתי וקיבלתי את המכתב זה היה פשוט כל כך מרגש וכל הזיכרונות מציפים וכבר לראות את כולם. אני חושבת שזה משהו נפלא. את זוכרת את כולם? לא, בטח שלא, אבל לאט לאט. אני בטח אחבר כמה שמות. האם את זוכרת שחברי את השמות הנכונים? יש לי חוויה נהדרת דווקא עם זיגי. מה? מה זה? נסענו לראש הנקרה ואני מתנפלת עליו ואני בכלל קוראת לו בשם אחר. זה הוא בכלל. אולי זה היה אחי בכלל. לא, זה מישהו אחר מהגרעין. ואני כל כך שמחה לפגוש אותו, אבל זה מישהו אחר. אבל תכף נראה, אמרתי לבעלי שאני לאט לאט לא אקרא לאף אחד בשם עד שנהיה בטוחה. יש כל אחד מותק, את יודעת. מה זה? מותק. לא, זה אבל... מה את עושה היום בעצם? אני מנהלת קליניקה, יש לי בראשון. עשית דוקטורט בסוף או מה? דוקטורט בסוף. הצלחת לעשות דוקטורט? כן, לאט לאט, וברוך השם. מה? חבר'ה יעזרו. אז זה קליניקה פרטית? זה קליניקה פרטית. אני עובדת הרבה עם נכי צה"ל ומשפחות שכולות. איזה, את פסיכולוגית קלינית שכולות? ומגדלת ילדים. 5 ברוך השם. 5 ילדים יש לך? 3 באנו עם 3. מה את אומרת? וברוך השם, על הכיפק, מה אני אגיד לך? את אלופת הקרן בילדים? לא, יש איזה לכם של... יופי, נהדר. צבא, ופתאום, ממש הרגע נזכרתי באיזה... דווקא היית משוררת כזו דווקא. אני זוכר יום אחד היינו במסע, ופתאום פרשת הצידה וכתבת איזה שיר, זה אני נזכר ממש הרגע. אז פתאום ראיתי לך במדי צבא, זה היה לי מאוד מוזר. איך הגעת לזה? אז תראה, השירים נשארו תמיד, ואני כותבת הלאה ואני כותבת מקמות גם בצבא, ואני קוראה את זה בטקסים, וזה המשיך הלאה. אבל היה לי שיגעון כל הזמן להישאר בצבא, ועוד במזכירות, כשהוציאו אנשים למקים, אז אני רציתי לצאת, והצבעתי ואמרו לי שלא תעיזי לצאת כי את בוגדת בגרעין. ואני מספרת את זה בתור בדיחה, אבל אז חשבתי שאם אני אצא למקים, אני אבגוד בגרעין, כי בדרך כלל לקחו את כאלה שרצו אולי להיפטר מהם. היה לי חלום, אהבתי צבא, הייתי חולת צבא, ולפני 7.5 שנים נלחמתי לעשות משהו שלא יאמן, בניגוד לדן שומרון, בניגוד לקיצוצים, בניגוד להכל. נלחמתי ונכנסתי לפני 7.5 שנים, והגשמתי את החלום שלי להיות קצינה בצה"ל. ולפני זה מה עשית? אני אחות מוסמכת במקצועי, עבדתי בתל השומר, עבדתי ברצועה, שזה משהו מיוחד, הייתי מפקחת על בית חולים ערבי בח'אן יונס, למדתי ערבית טוב, ועשיתי הרבה דברים מעניינים. ועד היום מעניין לך בצבא? מאוד מעניין. את לא מצטערת על הצד שעשית. אני מה זה שמחה כל יום מחדש, כאילו שעכשיו נכנסתי. חבל רק שלא נכנסתי בגיל 20, אז הייתי כבר סגן אלוף עם כל התנאים. הגרעין הזה גרם לך עוול. אתה יודע מה, באיזשהו מקום כן, כי אני רציתי כבר אז ללכת, אבל חשבתי שזה מחויבות, אם בחרו אותי למזכירות גרעין וזה, אז אני לא יכולה לפרוש פתאום. אז הייתי כזאת תמימה. לכולנו הייתה תחושה של התייחסות לגרעין, ומי שעזב נחשב לבוגד, אני גם זוכרת. אני אומרת לך, זה התמימות הזאת שאמרו לי, את בוגדת בגרעין, והתרשמתי ממי שאמר לי, רציתי להצביע, ואני זוכרת, עומד לידי, לא זוכרת מי זה היה, אומר לי שלא תעיזי. אז 60 חבר'ה, אתה יודע, היו פתאום נגדי, זה נראה לי כזה. אז עשיתי את זה רק 15 שנה יותר מאוחר. ומה עושה לך? את באת עכשיו, פוגשת כל איזה, גורם לך התרגשות? כן, א', זה גורם לי התרגשות, זה... אני יודעת שאנשים כאן רואים אותי פתאום אחרת, כי בגרעין היה להם גם איזה, לכל אחד היה איזה דמות כזאת בגרעין. כן, כי בגרעין הייתי יותר מקונסת ויותר, וחשבו עליי כל מיני דברים. פעם אחד סיפר לי שחשבו עליי ככה וככה, ולא יודעת, היה לי את החבר'ה שלי יותר בעיר, ולא הייתי כך, לא הרגשתי שאני כל כך מעורה בגרעין, אני חושבת שאני עם השירים וקצת אימונית והכל, וידעתי זו תמונה מוטעת, אבל לא כל כך עשיתי מאמצים לשנות את התמונה הזאת, כי היה לי טוב בעולם שלי, עם החברים שלי תמיד אמרו שאני כזה, לא...
כאילו לא שמה או לא, דברים כאלה. ואני ידעתי שאני באה היום, אז אני, ממש התמונה היא ממש שונה. אישית, אתה בכל אופן נראה פה כחריג עם הזקן והלבוש שלך, גם אתה מרגיש חריג או אתה מרגיש שייך לגרעין הזה? אני לא חושב שאני, לא רק שלא, אני לא מרגיש עצמי שאני לא חריג, אלא המציאות היא שאני לא חריג. המציאות היא שאתה לא חריג. זה לא פירוש נראה ככה או נראה ככה, אני חושב שאנחנו חלק מהגרעין. וחלק ממה שעבר, ולהפך, כל מה שעובר הוא מוסיף בעתיד גם כן. אתה מרגיש געגועים לאותם ימים? אני די הרבה לוקח את החבר'ה שלי לבקר במשק, כן, בגלבוע. בחתונה, הייתה לי חתונה של הבת שלנו, אז את הגרעין ראיתי שלא כל כך הולך מבאים, אבל מהמשק באו מננסי. כן. אחד מהם דרך אגב, אני מוכרח להזכיר אותו, יצחק אמיר עליו השלום, שיומיים אחרי זה, אם שמעת, הלך לו נמו. לפני פורים זה, כן. אתה יכול להצביע על איזה ערכים שקיבלת מהגרעין, או שזה היה פרק בחיים והוא עבר? הוא לא עבר. אני לא יכול להצביע על פרק בגרעין שהוא משהו מיוחד, כי אני חושב שכל החיים זה רצף אחד. אבל ברור שכל שזה הוסיף המון. ואם אני מסתכל על העבר, והיום במה שיש לי, אז יש חלק גדול מאוד לשביתה. השבת הזאת, העלאת זיכרונות? לא, אני מצפה, אני חושב שעצם העניין שנפגשים, בלי זיכרונות לשום דבר, אנחנו היינו חבורה, והחבורה הזאת ממשיכה להיות קיימת, בין שראינו יותר למקומות, פחות למקומות, וכמו שלא שואלים במשפחה, למה אני מצפה בזה שאנחנו נפגשים באותו שבת. תודה רבה ושבת שלום. למה בעצם באת לפה? מה זה למה באתי? מה, להתגעגע, להתרפק על העבר? א', לא להתגעגע, משום שיאנקל'ה פרידמן ויעקב סולר ואריאל אמרו לי שאני מוכרח לבוא, אז באתי. מתוך הכרח. מה זה החבר'ה אמרו? מה במבט לאחור, האם היית חוזר על הצעד הזה, ללכת לגרעין מגשימים, או שהיית בוחר במסלול אחר? בסדר, מה זה? זה הבסיס שלנו. זאת אומרת, זה הבסיס שלנו, למה אתה מתכוון? בסיס אידיאולוגי, בסיס חברתי? תראה איזה איכות של חבר'ה, תראה איזה גרעין טוב היה לנו, וברוך השם היה על הכיפק. עכשיו, כמובן שיש לזה את הבסיס המשותף, האידיאולוגי. תגיד לי בבקשה, אתה יודע שהיום ילדים כבר אין להם, ילדים שלך למשל, כבר לא יוכלו ללכת במסלול הזה, כי אין כמעט גרעיני נחל. אתה חושב שזה משהו שיש להצטער עליו? א', יש להם את המסגרת החברתית כמו שהייתה לנו, של בני עקיבא. נכון שאין את המסגרת שהחבר'ה כבר לא יוצאים כמעט לגרעיני נחל. חסר, אבל יש אפיקים מקבילים ודומים, ויש להם את החוויות שלהם, בפחות או יותר מסגרות חברתיות זהות או מקבילות. חבר'ה שלום רב. עבר דור, מאז נפגשנו ביחד, וכל אחד הלך לדרכו. זכורות לי השיחות שהיו לנו במהלך השירות, שכל אחד העלה מהרהורי ליבו, מה יהיה, מה נעשה, לאן פנינו בלימודים. גיל 30, גיל 40 נראה לנו כמו נצח. לדבר על חתונות של הילדים הכוונה, או על נכדים, נראה כמו סיפורי סבתא. עברנו את זה, אנחנו עוברים את זה, כך או כך, ועוד ארוכה הדרך. היו בפנינו שתי מטרות כשהועלה נושא של ארגון המפגש הזה. האחת, בתחום החברתי, מפגש של החבר'ה. בבחינת חפש את ההבדלים, אין. כולם נראים אותו הדבר, רזים, תמירים, משכילים, חכמים. זה לטיפוח האגו האישי. כל אחד ישאף אוויר במלוא ריאותיו ויחזור לביתו, יטפח על שכמו ויאמר שעוד כוחו במותניו. והשנייה, הקמת עמותה. השם שהוצא לה הוא כוח מגשימים, 28 שנה לגרעין מגשימים, אשר מטרתה כפולה. האחת, מוקד חברתי, לצורך אירועים, מפגשים, שבתות, טיולים ביחד, מסיבות. לא צריך לחכות 25 שנה
כדי ליזום מפגש מסוג זה. והשנייה, בתחום התמיכה והעזרה. הניסיון שלנו בבדיקה שערכנו של העיסוקים של החבר'ה, נראה לנו שגוף מסוג זה יכול לעזור ולתמוך במספר רב מאוד של תחומים, וגם לשמש מנוף לפעילות של חסד בסביבה. הדבר מצריך דבר ראשון, הקמת עמותה. זה הליך משפטי שלוקח הרבה מאוד זמן, וליינשטיין קיבל על עצמו ותודה. הדבר מצריך ארגון המערכת הכספית, ובעיקר ארגון החיי היום-יום, במה פועלים, איך פועלים, מי פועל, מתי, נושא של בקרה, ביקורת. המלאכה מרובה, ובעזרת השם, בעזרת כל אחד מאיתנו, נראה לי שנוכל להרים דבר גדול. יש לי בקשה, מי שיש לו רעיון לפעולה, שלא יעשש לפנות. מי שיש נושא לעזרה, לתמיכה, לפעמים גם שיחה מועילה הרבה. אנחנו כאן, בוא ניתן כתף ונעשה משהו יפה ביחד. להתראות. בהיאחזות הנחל בסיני, המון דברים יפים ראו עיניי, כמו למשל